רצים בצבע הוא אירוע נפלא. מפגש של ישראלים מכל קצוות הארץ. אחד באווירה שמחה, באווירה של ספורט, של בריאות, של חיזוק. אבל מאוד מאוד יפה, שפשוט מדבר על בני אדם ולבני אדם. שלוש, שתיים, אחת! המרוץ הזה של נטל הוא מאוד ייחודי, ומשנה לשנה אני רואה שבאים הרבה יותר קהלים, ופשוט כל כך כיף להיות חלק מדבר כזה. אנחנו בעצם זורקים את הצבע כדי לצבוע את הפציעה השקופה. כל שנה העלאת המודעות גדלה בקצב מטורף, אנחנו גאים בזה, וכיף לנו, כיף לנו, וזה הרבה תקווה והרבה שמחה. אנחנו עשינו עלייה עכשיו 3 חודשים, ונהננו מאוד, היה מאוד מאוד כיף. אני מאוד שמח שעושים את זה ככה. יש יותר יפה מזה, תגיד לי. חמישה קילומטר לעשות ספורט, הילד הפסיד בית ספר, מ4 שנים רצה את מרוץ נטל, זה דבר חשוב. אני רצה בדרך כלל, אבל זה מרוץ שאני מקפידה לעשות כל שנה. אימא רצה טוב. אימא רצה בסדר.